היי, בסרטון הזה אני אראה איך תוכלו לעבוד עם מייקרוסופט אופיס בחינם. חשוב לי לציין שכל מה שאראה כאן בסרטון חוקי לגמרי, וזה למעשה פלטפורמה שמייקרוסופט משווקת ומציעה למשתמשים שלה בכל העולם. אם אתם מחפשים דרך איך להוריד אופיס ולקבל רישיון בלי לשלם, או כל דבר אחר שאינו חוקי, צר לי לאכזב, אבל לא תמצאו את זה כאן בסרטון. כמו תמיד, אני מזמין אתכם לעקוב אחר הערוץ כדי להישאר מעודכנים לסרטונים חדשים. אז קדימה, בואו נתחיל. אז למעשה המוצר שמייקרוסופט פיתחה וממש משקיעה בו נקרא אופיס ווב. הכוונה שנוכל למצוא את כל מוצרי האופיס ברשת אונליין. לכן כל מה שאנחנו צריכים הוא רק חיבור לרשת, לאינטרנט. נעשה רק סדר קטן במונחים לפני שנמשיך. כשאני אומר אופיס ווב, הכוונה למוצרי האופיס דרך הרשת. וכשאני אומר אופיס דסקטופ, הכוונה למוצר האופיס שמותקן על המחשב האישי שלנו, ומצריך מאיתנו לקנות רישיון כדי להשתמש בו. בעצם המוצר המסורתי שאנחנו מכירים. מייקרוסופט הגיעו למצב ממש מתקדם, ככה שמוצרי האופיס בווב השתוו לגמרי למוצרי הדסקטופ, ואפילו אפשר למצוא היום כל מיני אפשרויות שייחודיות רק לווב. ככה שלפני שאתם פוסלים הייתי ממליץ לכם מאוד לנסות את זה בעצמכם. ועם התחרות והמתחרים החדשים שנכנסו לשוק הזה, נראה שמייקרוסופט הבינה זאת בזמן והציעה את פלטפורמת האופיס שלה בחינם. וכמובן היא דואגת לשפר ולעדכן את המוצרים שלה כל הזמן. בנוסף למי שבכל זאת רוצה לעבוד עם מוצרי הדסקטופ, הרי בהמשך הסרטון דרך חוקית, איך להוריד ולהשתמש בו במחשב האישי ללא צורך ברכישת רישיון. אוקיי, אז דבר ראשון נפתח את דפדפן האינטרנט שלנו ונכתוב בשורת החיפוש בגוגל office.com. עכשיו, אם תרצו לעבוד עם האופיס באנגלית, אז תבחרו כאן ב-office.com. אם תרצו בעברית, אתם רואים שרשום כאן בעברית כניסה ל... אז זה הכפתור שנלחץ עליו. כעת במסך הזה תוכלו לראות שתי אפשרויות. האחת, להיכנס לאזור האופיס ווב, וככה להיחשף לכל האפליקציות שקיימות בווב. והאופציה השנייה היא להגיע לאזור השיווקי, שם מי שרוצה ניתן לרכוש מנוי לאופיס 365 בדסקטופ. אז אנחנו נבחר בכניסה. כעת אנו נדרשים להזין את שם החשבון שלנו. אז אם יש לנו חשבון במייקרוסופט, מצוין. נזין אותו ונתקדם הלאה. ואם אין לנו חשבון, אז גם אין בעיה. אנחנו נוכל ללחוץ כאן על Create One וליצור חשבון חדש בחינם. כאן אתם צריכים להזין את האימייל שאתם רוצים ומשתמשים בו, ולהמשיך בתהליך הרשמה ופתיחת החשבון. אני כבר פתחתי חשבון, אז אני פשוט אכנס אליו מכאן. ברגע שתיכנסו לחשבון, אתם תגיעו לדף הראשי הזה, שהוא בעצם האופיס ווב. תוכלו למצוא כאן את כל האפליקציות שמייקרוסופט מציעה, מבלי שום מגבלות. כאן הכל יישמר. כמובן שתוכלו לשמור ולהוריד את הקבצים גם למחשב האישי שלכם, אבל כל עוד אין לכם את גרסת דסקטופ, העבודה תמיד תהיה כאן בווב. כאן תוכלו לראות את הקבצים האחרונים שעבדתם איתם, ובנוסף קיימת אפשרות להעלות לכאן קבצים ולעבוד עליהם. למשל, אם שלחו אליכם מסמך וורד או אקסל ואתם רוצים לעבוד עליו, פשוט תעלו אותו לכאן, דרך הכפתור הזה, ותוכלו לעבוד עליו. בואו ננסה למשל ליצור מסמך חדש בוורד. כמו שאתם יכולים לראות, ממש אותו מוצר, ואותן אפשרויות. כדי לחזור למסך הראשי, נלחץ כאן. ננסה גם את הפאורפוינט.
וגם כאן ממש אחד לאחד. תוכלו גם להציג ולשתף מרחוק את המצגת שלכם לאחרים. שימו לב שאין לנו פה את כפתור השמירה. למעשה כשאנחנו עובדים על ה-OneDrive בווב, כל שינוי שאנחנו עושים נשמר אוטומטית, ככה שכפתור השמירה מתייתר. עכשיו לאלו מכם שעובדים עם מייקרוסופט אופיס במקום העבודה, תוכלו בכל זאת להוריד ולהתקין את האופיס למחשב האישי שלכם ללא תשלום. כל מה שתצטרכו לעשות הוא ללחוץ כאן על התקן את אופיס ולהוריד אותו למחשב. וכשאתם מתחברים אליו, פשוט תוודאו שאתם מתחברים עם שם המשתמש שלכם והסיסמה במקום העבודה. בגדול אין עם זה בעיה וזה לא משפיע כלל על המעסיק שלכם. דרך נוספת היא אם אתם סטודנטים, כמו שכתוב כאן, מגיעה לכם ערכת אופיס בחינם, ועד 5 מכשירים שונים. היכנסו לעמוד הזה, שאת הקישור אליו תוכלו למצוא בתיאור הסרטון. פשוט בחרו את מוסד הלימודים שלכם מתוך הרשימה ופעלו לפי ההוראות. בגדול תצטרכו להוריד ולהתקין את האופיס על המחשב, ואז להיכנס אליו עם המייל או היוזר האוניברסיטאי שלכם. כמובן שזה תקף כל עוד אתם סטודנטים פעילים. עוד דרך שייחודית לתקופה הזאת היא שלאור הקורונה והלמידה מרחוק, משרד החינוך מאפשר לכל תלמידי מערכת החינוך להוריד בחינם את האופיס למחשב האישי ועד 5 מכשירים שונים לתלמיד. כדי לעשות זאת תיכנסו לקישור שיכניס בתיאור הסרטון, תגיעו לדף הזה ופשוט תעקבו אחר ההוראות. אז זה למעשה איך לעבוד עם אופיס על המחשב. בנוסף לכך, מייקרוסופט מציעה את אפליקציית האופיס גם לסמארטפון. כל מה שצריך לעשות הוא לגשת לחנות ההורדות בטלפון, בין אם אתם משתמשים באנדרואיד או אייפון, וכתבו בשורת החיפוש אופיס באנגלית. זאת האפליקציה, לחצו והורידו אותה לטלפון. גם כאן כמובן השימוש הוא חינם לחלוטין, וכאשר תתחברו עם אותו חשבון שהשתמשתם במחשב, תראו למעשה את כל הקבצים שלכם מסונכרנים בטלפון ותוכלו לצפות או לעבוד עליהם גם מכאן. מלבד זאת, האפליקציה הזאת מציעה עוד מגוון פיצ'רים מצוינים שרק עליהם שווה לעשות סרטונים נפרדים. אחד מהם הוא האפשרות לסרוק מסמכים בצורה מעולה דרך אגב, או לסרוק טקסט מצולם עם אפשרות לערוך אותו לאחר מכן. לסיום, אם בכל זאת תרצו לרכוש מנוי לאופיס במחשב האישי, אני אסביר בקצרה מה מייקרוסופט מציעים ומה ניתן לעשות כדי להוריד את המחיר. אלה למעשה 3 ההצעות שמייקרוסופט מציעה. גרסה שנקראת Office Home and Student 2019, זה בעצם קנה ושכח, אין שדרוגים לגרסה הזאת, קנייה חד פעמית ו3 התוכנות כאן למטה שלכם לנצח. הרישום הוא למכשיר אחד בודד. ההצעה השנייה היא לעשות מנוי שנקרא מייקרוסופט 365 פרסונל, בעלות שנתית של 299 שקלים. זאת אומרת תשלום אחד לשנה קדימה. במידה והשנה תסתיים ותרצו לחדש, יגבו מכם עוד 299 שקלים לשנה נוספת. אם תרצו לשלם פר חודש, תוכלו לעשות זאת בתשלום חודשי של 30 שקלים. אבל כמובן שבחישוב שנתי זה יוצא יקר יותר מתשלום אחד. כאן מקבלים כבר יותר אפליקציות, כולל אחסון בענן בנפח של עד 1 טראבייט. והאופציה השלישית היא מייקרוסופט 365 פמילי. כאן המחיר גבוה יותר, כי כמו שתוכלו לראות, כאן למטה עם המנוי הזה ניתן לרשום עד 6 מכשירים שונים. וכמובן שכל אחד מהמכשירים מקבל 1 טראבייט אחסון בענן. סך הכל 6 טראבייט. חוץ מזה אתם רואים שהמנויים זהים בכל שאר הפרמטרים. עכשיו, על פניו נראה שהאופציה הפרסונלית עדיפה כי היא הזולה ביותר ומתאימה עבור המשתמש הבודד שאין לו צורך לשלם על מנוי של 6 מכשירים שעולה 450 שקלים בשנה. אבל במידה ואתם מספר חברים או חברות או בני משפחה, שימו לב שמייקרוסופט מאפשרת לשתף את המנוי הזה עד 6 אנשים, ככה שגם אם אתם רק 2, עדיין תשלמו פחות מהאופציה הזאת, הפרסונלית. במידה והצלחתם להתארגן 6 אנשים, כל אחד ישלם 75 שקלים בשנה, שזה 6 שקלים בחודש. תחשבו על זה. זהו לסרטון, מקווה שעזרתי ושפכתי קצת מידע על המוצר הזה שנקרא מייקרוסופט אופיס ואיך אפשר לעבוד איתו בחינם. אם אהבתם, אתם יותר ממוזמנים לעקוב אחר הערוץ וככה להיות מעודכנים לסרטונים נוספים שאני מעלה. בהצלחה ונתראה בסרטון הבא.